ב-2013, קבוצת חוקרים בחברת DeepMind בלונדון הציבה לעצמה אתגר עצום. הם רצו ליצור בינה מלאכותית שתוכל לנצח לא רק משחק אחד של חברת אטארי, אלא את כל המשחקים שלה. הם פיתחו מערכת בשם DeepQ Networks, או DQN, וכעבור פחות משנתיים כבר היו לה יכולות על-אנושיות. DQN קיבלה ניקוד טוב פי 13 מאשר בודקי משחקים אנושיים מקצועיים במשחק Breakout, פי 17 במשחק בוקסינג, ופי 25 במשחק וידאו פינבול. אבל היה יוצא מן הכלל אחד בולט. בזמן ששיחקה במשחק נקמתו של מונטזומה, היא לא הצליחה לצבור אפילו נקודה אחת, גם אחרי מספר שבועות של משחקים. מה הפך את המשחק הזה לקשה כל כך עבור הבינה המלאכותית? ומה יידרש כדי שהיא תצליח? אזהרת ספוילר? תינוקות. נחזור לזה בעוד רגע. כשהבינה המלאכותית שיחקה במשחקי אטארי, היא השתמשה בלמידת חיזוקים, כשהמערכת נועדה למקסם כל סוג של תגמול מספרי. במקרה זה, התגמולים היו נקודות במשחק. מטרה בסיסית זו מניעה את המערכת ללמוד על אילו כפתורים ללחוץ, ומתי ללחוץ עליהם כדי לקבל את מירב הנקודות. מערכות מסוימות משתמשות בגישות מבוססות מודלים. יש להן מודל של הסביבה שבאמצעותו הן יכולות לחזות מה יקרה בהמשך לאחר שיבצעו פעולה מסוימת. לעומת זאת, DQN אינה מבוססת על מודלים. במקום לדמות במפורש את סביבתה, היא פשוט לומדת לחזות, בהתבסס על התמונות שעל המסך, כמה נקודות עתידיות היא יכולה לצבור באמצעות לחיצה על כפתורים שונים. לדוגמה, אם הכדור כאן ואני אזוז שמאלה, אקבל עוד נקודות, אבל אם אזוז ימינה, לא אקבל עוד נקודות. אבל למידה של הקשרים האלו דורשת הרבה ניסוי וטעייה. מערכת ה-DQN תתחיל בלחיצה אקראית על כפתורים, ואז תבין לאט לאט על אילו כפתורים יש ללחוץ, ומתי כדי למקסם את הניקוד. אבל גישה זו של לחיצה אקראית לא הצליחה במשחק נקמתו של מונטזומה. שחקן יצטרך לבצע את כל הרצף הזה רק כדי לצבור את הנקודות הראשונות שלו בסוף המשחק. טעות? המשחק נגמר. אז איך DQN בכלל יכולה לדעת שהיא בדרך הנכונה? כאן נכנסים לתמונה התינוקות. במחקרים, תינוקות מתבוננים בעקביות במשך זמן רב יותר על תמונות שלא ראו קודם לכן, מאשר על תמונות שהם ראו בעבר. נראה שיש משהו מתגמל בחידוש. התנהגות זו הייתה חיונית להבנת המוח של התינוק. התברר שהיא גם הסוד לניצחון בנקמתו של מונטזומה. החוקרים ב-DeepMind מצאו דרך גאונית לשלב העדפה זו לחידוש בשיטת למידת חיזוקים. הם גרמו לכך שתמונות חדשות או יוצאות דופן המופיעות על המסך יהיו מתגמלות באותה מידה כמו נקודות אמיתיות במשחק. לפתע, DQN התנהגה בצורה שונה לחלוטין מבעבר. היא רצתה לחקור את החדר שבו הייתה, לקחת את המפתח ולברוח דרך הדלת הנעולה, לא בגלל שזה היה שווה 100 נקודות, אלא מאותה הסיבה שאנחנו היינו עושים זאת, כדי לראות מה נמצא בצד השני. בעזרת הדחף החדש הזה, DQN לא רק הצליחה לקחת את המפתח הראשון, היא גם חקרה את כל הדרך עד חדר 15 מתוך 24 חדרי המקדש. אבל הדגשת הגמולים המבוססים על חידושים יכולה לפעמים ליצור יותר בעיות מאשר פתרונות. מערכת המחפשת חידושים שמשחקת במשחק למשך זמן רב מדי, תאבד בסופו של דבר מוטיבציה. אם היא ראתה את הכל בעבר, למה לה להמשיך? לחלופין, אם היא תתקל נניח בטלוויזיה, היא תקפא. התמונות החדשות שרצות בהתמדה למעשה משתקות אותה. הרעיונות וההשראה נעים בשני הכיוונים. חוקרי בינה מלאכותית שנתקלים בבעיה מעשית, כמו איך לגרום ל-DQN לנצח משחק קשה, פונים יותר ויותר למומחים בתחום הבינה האנושית לקבלת רעיונות. באותו הזמן, הבינה המלאכותית נותנת לנו תובנות חדשות לגבי הדרכים שבהן אנו נתקעים ומצליחים. תובנות לגבי שעמום, דיכאון והתמכרות, לצד סקרנות, יצירתיות ומשחקיות. אם אתם אוהבים ללמוד, הרשמו לערוץ שלנו. מדי שבוע אנו מפרסמים סרטונים חדשים על כל דבר, החל מההיסטוריה של העולם דרך עיניהם של חתולים, ועד לפיתוח יכולת ההקשבה. המשיכו לצפות ושמרו על הסקרנות.